בוקר טוב, תודה לכולם. אני אמשיך עם אחת הנקודות האחרונות שאיתמר דיבר עליהן, שזה ה-600 חברות שיש לנו פה במדינת ישראל שמתעסקות בטכנולוגיה וטכנולוגיה של רכב, מצד אחד. מצד שני, יחסית לגודלה של מדינת ישראל, שוק האוטומוטיב ריטל שלנו הוא ענקי, ואני אמחיש את זה. ואחר כך נראה את הקונפליקט שבין ההימצאות של הטכנולוגיה במדינת ישראל והשימוש בטכנולוגיה במדינת ישראל. אז אנחנו ידועים בעולם ורואים את עצמנו כמרכז להרבה מאוד דברים. אנחנו שומעים את זה בפעילות שלנו בחול, אז אוטוטק האב שמעתי, סטארט-אפ ניישן כולנו מכירים, לא רק בהיבט של רכב, קונקטד קארס, כמובן רכב אוטונומי, והסייבר, ההגנה על כל הדבר הזה. אז כל הדברים האלה שאנחנו מסתובבים בעולם, כולם משבחים, מהללים, אומרים, תראו, זו מדינה קטנה, ואיזה יופי של טכנולוגיה בעולם הרכב, למרות שבמדינת ישראל לא באמת מייצרים שום רכב, ואנחנו לא נחשבים למובילים או בכלל לא קיימים בעולם הייצור של הרכב. מצד שני, במדינת ישראל, יש לנו מה שאנחנו קוראים לאוטומוטיב ריטל, שחזק בעצם בחמישה תחומים. אז התחום הראשון זה כמובן המסירת רכב חדש, אז ה-250,000 רכבים בשנה פלוס מינוס שאנחנו מדברים עליהם, זה מספר ענקי יחסית לגודלה של האוכלוסייה במדינה. ויש לנו את כל מה שנלווה לזה, מרכזי שירות, חלקי חילוף, רכב משומש וטריידין, ליסינג והשכרה. זה מה שבעולם נקרא אוטומוטיב ריטל, ובישראל הוא ענק. ניקח את שני אלה ונסתכל עליהם בעצם במימד נוסף, שהוא המימד של ציפיות הלקוחות. מה הלקוחות של אוטומוטיב ריטל רוצים לראות, מחפשים, מצפים? אז לא נטפל כמובן בכל הממדים, כי יש לנו מעט זמן, אבל נטפל בכמה עיקריים ופשוטים. אז קודם כל, הלקוחות שלכם רוצים פחות דיבורים. אני בטוח שאם נסתכל כאן על כל האנשים שיושבים בקהל, לכולנו יש טלפון סלולרי, ואני מסתכל עכשיו ורואה שכולנו עם חצי עין בטלפון הסלולרי, במקרה הטוב, וזה לגיטימי, וגם אני כזה, כי אנחנו מתקשרים עם העולם בשנים האחרונות, פחות בדיבורים, יותר בטקסט, וזו מגמה אחת. מגמה שנייה, היא פחות התחייבות. אנחנו לא רוצים להתחייב, ולכן אנחנו רואים בעולם הרבה מאוד שימוש או תשלום עבור שימוש. זה למשל דוגמה ממותג שכולכם מכירים שעדיין לא נמצא בארץ, שנקרא טסלה. אז בטסלה יש תוכניות מדהימות ל-Paper Use. עוד דבר שחשוב לזכור על טסלה, סתם כקוריוז, בטסלה רוב המכוניות נמכרות אונליין. במדינת ישראל המכוניות עדיין לא נמכרות אונליין, למרות שראיתי שאחד היבואנים הגדולים לפני משהו כמו שבועיים השיק מחירה אונליין, אני מקווה מאוד שזה יצליח. אבל so far אנחנו לא רואים את זה במדינת ישראל. מה? כן, אבל הייתה פה הערה שזה קורה. זה קורה אבל בהיקפים מאוד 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 קטנים יחסית לגודל השוק. פחות ביקורים. הלקוחות גם בארץ וגם בעולם, אלה סטטיסטיקות שכבר עוד התעדכנו, אבל אלה האחרונות שיש לי, לא מגיעים לאולמות התצוגה. רוב העדכון או רוב הלמידה שלהם לפני החלטת הקנייה נעשית אונליין. אפילו כמות נסיעות המבחן קטנה, למרות שהיא עדיין גדולה יחסית, זאת אומרת, הקיטון שם הוא לא משמעותי, אבל הרוב מדווחים, ואנחנו רואים שההתעדכנות שלהם היא ממידע אונליין, ופחות מהשואורומים ומהאולמות הצוגה שאנחנו רואים בארץ. ודבר אחרון, שהוא מאוד מאוד מעניין, זה יותר סושיאל. מישהו שמע פה על מט ווטסון, על הבן אדם הזה? אז אם אנחנו, אלה תוצאות חיפוש בגוגל על ריוויוז של מכוניות, בווידאו, אתם יכולים לראות שהרוב כאן זה ממישהו שנקרא קאר וואו, באנגלית כמובן. הם מהווים היום את אחד האיומים הכי גדולים על דילרים של רכב באנגליה. למה? כי השיטה שהם עובדים זה בעצם הם נותנים ריוויוז מאוד מאוד מקיפים ומאוד מאוד מסודרים בווידאו, ואנשים אוהבים לצרוך וידאו, ותמיד על הווידאו שלהם ביוטיוב כתוב, אם אתה רוצה לקנות ב-200, 300, 2000, 5000 פאונד הנחה, תלחץ כאן. והם הפכו להיות צ'אנל מאוד מאוד משמעותי במחירת רכב דרך הסושיאל. בארץ אנחנו עדיין לא רואים את זה בהיקפים האלה, אבל שם הם ממש מהווים איום.
אז כמה דוגמאות להתנהגויות וציפיות של לקוחות. עכשיו אם נחזור אחורה וניקח שני דברים בעצם שדיברנו עליהם, אז יש לנו שוק של אוטומוטיב ריטל ענקי יחסית לגודל של מדינת ישראל, יש לנו טכנולוגיה מובילה בדברים שהם state of the art, מה אמור לצאת משני הדברים האלה, שבעצם אחד ישתמש בדברים של השני, אנחנו לא רואים את זה. איתמר דיבר קודם על אנחנו לעומת ה-OECD, אנחנו רואים באירופה שהשוק ריטל של הרכב הרבה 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 יותר מתקדם מבחינה טכנולוגית. הם משתמשים בדברים שלא רואים בארץ. ואני אתן שתי דוגמאות, ועל הדוגמאות האלה יש כמובן נוספות, אבל זה שתי דוגמאות מאוד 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 פשוטות. אז הדוגמה הראשונה, זה תהליך שקיים אצל כל מי שמוכר רכב חדש במדינת ישראל, של תאום נסיעת מבחן. או שאתה משאיר פרטים באתר וחוזרים אליך, או שאתה מתקשר לטלפון, זה מה שיש לנו בארץ, ועושים את התאום. בחול זה עובד כבר אחרת, ועשינו פה איזשהו תרגום לעברית של מה שאנחנו רואים בחול. בחול משתמשים בדברים שראינו קודם, והם אל מול התאום ציפיות. אז יש דבר שנקרא טכנולוגיה כבר שקיימת בארץ, בחברות ביטוח, בבנקים, בטלקו, לא ברכב, צ'טבוט. אתה נכנס, לוחץ על לינק, שואלים אותך, איך קוראים לך? אתה נותן את השם. זה נראה כמו צ'ט, זה לא צ'ט. זה בסך הכל הוויב הרגיל שיש. שואלים אותך עוד שאלה. על בסיס השאלה הזאת, אתה מגיע לשאלה הבא, איזה רכב אתה רוצה לעשות עליו את הנסיעת מבחן? ואתה ממשיך לענות, ואתה כמובן יכול לחזור אחורה, ואתה בוחר את הדגם שאתה רוצה לעשות את הנסיעת מבחן עליו, ואחרי הדגם אתה אומר את הסניף, או שאתה רוצה שיגיעו אליך הביתה, זה גם יכול להיות. את היום, את השעה, כביכול עשית צ'אט עם נציג, בשיטות שכולכם עכשיו עובדים, בלי לדבר עם אף אחד, כי אנחנו לא רוצים כבר לדבר עם אף אחד, ותיאמנו את נסיעת המבחן. עכשיו, מה קרה לנו בדרך בתוך תיאום נסיעת מבחן של 3-4 מסכים פשוטים, טכנולוגיה שכבר קיימת אצל כל, או אצל כל, אצל 15,000 דילרים בארצות הברית, רק בשביל לקבל המחשה. בסוף אתה תקבל גם אס-אמס שאומר, תואמה לך נסיעת מבחן. מה קיבלנו? ערוץ תקשורת מודרני שעונה לציפיות של הלקוחות, כי לקוח, אם אתם עכשיו רוצים לעשות פעולה כזאת, אתם לא רוצים שיתקשרו אליכם. אתם עכשיו, תוך כדי שאני מדבר, מתקשרים עם העולם, ואתם רוצים לתקשר איתו בכל הערוצים, וזה בסדר. זה זמין 24/7, אין בן אדם אחורי זה באמת. זה אוסף ובוחן את הפרטים עם איזושהי לוגיקה שאתם מכניסים. למשל, אם יבוא ילד בן 12 שרוצה לעשות נסיעת מבחן ברכב, לא ניתן לו. אם ירצה שהוא יסרוק את הרישיון הנהיגה, אז הוא יסרוק את הרישיון הנהיגה. טכנולוגיה סופר סופר פשוטה, שמייצרת הסטנדרטיזציה ואת החיסכון בכוח אדם. מכירת רכב, דיברנו על המכירה אונליין, הזכירו פה שזה כבר מתחיל בניצנים שלו, העולם הולך לשם. האולמות תצוגה יהיו חלק בתהליך לאנשים שרוצים ללכת ולגעת ברכב. אנחנו רואים בעולם את הרכבים במרכזי קניות, הם כבר לא יושבים כל כך באולמות תצוגה. המגמה הזאת עדיין לא הגיעה למדינת ישראל, אנחנו מעריכים שבקרוב היא כן תגיע, לא ניתן את הדוגמה הזו. תאום שירות כמובן, דומה לתאום נסיעת מבחן, כמה יבואנים בארץ כבר עושים את התאום שירות הזה, אבל הם לא הולכים עם זה כל הדרך, אתה בוחר את התאריך, אם יש בעיה, מתקשרים לך, אומרים לך, תשמע, אי אפשר. אז ככה זה עובד. והדוגמה האחרונה שאני רוצה לתת, דווקא עם העולם השירות, מעולם המוסכים, אנשים מכניסים את הרכב שלהם למוסך. עשינו פרויקט בקליפורניה שהם לא מכניסים גם את הרכב למוסך, אלא באים ולוקחים להם עם אפליקציה, אבל נניח שהם הכניסו את הרכב למוסך בשיטה רגילה. והרכב שלכם עכשיו נמצא במוסך, קיבלתם אס-אמס, אף אחד לא רוצה להתקין את האפליקציות שאנחנו מייצרים להם. בטח לא למוסך שאני נכנס פעם בשנה או פעם בחצי שנה, לא רוצה אפליקציה, הנדלן על הטלפון נהיה יקר. ובגלל זה אנחנו לא רוצים לבזבז, אנחנו מורידים אפליקציות מהטלפון. אז מקבלים אס-אמס, אס-אמס אנחנו לא יכולים למנוע מהלקוח לקבל. שלום, לבן אדם קוראים משה לוי. רואים לו, תשמע, על השירות שלך יש עכשיו גם החלפת ברקסים, או יש עוד תוספות על השירות. גילינו עוד משהו תקול, מראים לו תמונות, על בסיס התמונות האלה כמובן הוא יכול לאשר או לא לאשר, גמרנו. היום איך עושים את זה? קבלו עכשיו טלפון מהמוסך, תצאו החוצה לענות להם, עניתם להם, זה לא מתועד, אין חתימה שלכם, אין אישור דיגיטלי שלכם, לא ראיתם תמונות.
אנחנו בשנת 2018. אין שום סיבה בעולם שנמשיך לעבוד בשיטות האלה. ובסוף תקבל כמובן את ה-SMS שאומר לך שזה בסדר וקיבלת את הכל, תלחץ על הלינק, תקבל את הסיכום של מה שצריך, חשבונית, למה לשלוח לך עכשיו את הנייר, את כל הדברים האלה, תשלם אונליין, כרטיס אשראי, וחשבונית נשלחת אליך. אוקיי? אז פשוט, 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 פשוט. אני עדיין לא פגשתי מוסך אחד במדינת ישראל שמוכיח את הדברים הפשוטים האלה. אולי יש, אני אהיה מופתע. אז מה אנחנו מקבלים בתהליך הזה? SMS ניתן להגיע לכל אחד מכם בכל מקום. כן התקנתם, אפליקציה לא התקנתם? יש. הלקוח מסוגל לאשר את ההרחבה גם שהוא לא זמין, שהוא יושב פה באולם. התיקון ברור, מתועד, אין אי הבנות, כן אמרתי, לא אמרתי, ראית תמונה, ראית וידאו, זהו, גמרנו, וכמובן שוב, לא צריך את כל ההתקשרויות החוזרות, חסכנו קצת כוח אדם. כל זה אנחנו לא רואים באוטומוטיב ריטייל הישראלי, לא קיים. כל הטכנולוגיות היותר מתקדמות נמצאות פה, השוק של האוטומוטיב ריטייל הוא ענק, אנחנו מעריכים, שנתיים, שלוש, לא נוכל להימנע מהדבר הזה, העולם הולך לשם, ובגלל שהעולם הולך לשם, אנחנו איתו. תודה רבה.